עכשיו לתמונות נדירות של איתן חיה, מי שהוגדר בעבר ראש המאפיה הישראלית בניו יורק. אחרי שנים רבות של שתיקה הוא נחשף בפעם הראשונה ושולח מסרים לאלה שהפלילו אותו. כתבנו לענייני משטרה דורון הרמן מביא את הדברים. איתן חיה, it's a very powerful man. In compare איתן חיה to the Italian mobsters, he is the זה סיפור על איש אחד, ישראלי משלנו, שהפך בסוף שנות ה-80 לראש ארגון פשע עוצמתי חסר רחמים שפעל בניו יורק. When I come to New York, everybody knows me already. So if they know the guy is strong, everybody come close to him. מאז שחזר לישראל לאחר שריצה כמעט 15 שנים בכלא הפדרלי, שמו של איתן חיה כמעט ולא מוכר בציבור הרחב, אבל אם הייתם מזכירים את שמו ברחובות ברוקלין של שנות ה-80, אפילו הגנגסטרים החשובים ביותר היו מקשיבים. You join me, you come under our protection. The people come, they volunteer, nobody recruit. מי זה איתן חיה? מאוד משכיל, חריף, בקיא מאוד בפילוסופיה. זה לא העבריין הקונבנציונלי. שחק ברנר, שחקן ותסריטה ישראלי שחי בניו יורק, התאהב בסיפור של חיה והמאפיה הקטלנית וחבר למפיק אמיליו רוסו, ישראלי גם הוא. הרעיון בהתחלה היה לביים סרט עלילתי על הארגון של חיה. הם יעקו שחקנים והעלו קדימון קצר לרשת, ואז הגיע טלפון אחד מפתיע מרמת גן ללוס אנג'לס. שכנה של איתן חיה שפנתה אלינו, שאלה אם אנחנו רוצים לדבר איתו. זהו, ככה זה התחיל. הסרט המפתיע הזה עושה גם במי שהפליל את ארגונו של חיה, או יותר נכון במי שעדיין נשאר בחיים ולא חוסל באופן מסתורי. Every morning, check the car, look who is parking outside. You're living like a rat in your own hole. People that still alive and want me dead, they're still hungry. For revenge. Listen, one law for everybody. I don't forget nothing. I never gonna change. They don't gonna break me. רק דבר אחד ביקש איתן חיה לשמור לעצמו. על פי הסכם כתוב, הוא יהיה רשאי להטיל וטו על שידור הסרט, אם לא ממש יאהב אותו. כל שאלה שאנחנו רצינו לשאול אותו לצורך הסרט, הוא ענה לנו. All the snitches, they hiding, the other dead. And I am free, I finish my time. I'm a dead man walking. The question is only when. God take revenge. טוב, זה לא משתווה על שתי פנים. דורון הרמן, אז למה הוא פותח את הפה עכשיו? לא ברור, ואת זה אולי אנחנו נדע מתי שהסרט הזה ישודר. מה שכן, יש את השכנה המסתורית הזאת ששיתחה בין איתן חיה ליוצרים של הסרט. מעניין לדעת גם מי האישה הזאת. כל הדברים האלה מבטיחים נדע בעתיד. הסרט לא עוסק רק בעבר הרחוק שלו, אלא גם בעשור האחרון, שבו חוסלו בתל אביב שני עבריינים, חיסולים מאוד משמעותיים של אליס מזרחי ורן אפרים. שני האנשים האלה ביססו בשנות ה-80 ראיות וחשדות נגד איתן חיה והכניסו אותו לכלא הפדרלי ל-15 שנים. המשטרה עצרה בעבר את חיה בחשד למעורבות, אבל צריך לומר למען ההגינות שלא היו ראיות ולא הצליחו לבסס בימ"ר תל אביב את התיק הזה נגד איתן חיה. לכן הוא עכשיו תושב רמת גן, בן 58, גר בפנטהאוז מפואר בקומה 50, נהנה מהחיים, והנה עכשיו יש לו גם סרט חדש. תודה רבה, דרון.